הכסף מגיע מאירועים, אירועים אומרים תשנה את מה שאתה עושה, תצנזר, תהיה מישהו אחר. אנשים באים, עושים בדיחות אשתי, אומרים את הדבר הכי רדוד ונמוך שיכול להיות, נטו בשביל מסחר וכסף, וכולם עשו את זה, אחד אחרי השני, ואני סירבתי. אני זוכר את עצמי, אני יושב בתוכנית טלוויזיה, הגיע אליי העורך של התוכנית, ועושה לי שיחה ואומר לי, תקשיב, יש לך שתי אופציות, או שאתה נשאר, אתה יושב פה, אתה משנה את זה ואתה מדבר כמו כולם, ואתה מסתובב עם ג'יפ ויש ל� אמרתי לו, תקשיב, אני אלך למועדונים שלי. אני מאמין יותר בדרך הזאת, כי אני ראיתי את הקהל הזה שם. ראיתי אותם, הם רוצים לצחוק. נכון. הם לא מטומטמים. הם רוצים מישהו שאומר להם את האמת. יש פה דור שלם, עם כל הכבוד, שעושה סקס ועושה סמים, ורוצה שידברו איתו על מה שהוא חווה באמת, ורוצה שייתנו לו פרשנות אמיתית למצב הפוליטי בישראל, ולבעיות שלך עם אמונה, והם רוצים גם את הסיפור האישי שלך, והם לא מקבלים את זה.